של יום. שיעור השני על שמיטת כספים. בשיעור הראשון עסקנו בשיטה, אחת השיטות המרכזיות ביחס לשמיטת כספים. שיטה זו טוענת ששמיטת כספים זו הפקעתא דמלכא. ידוע שבסוף שנת השמיטה החוב נמחק ממנה. המלווה מקיים את המצווה בכך שהוא איננו דורש את כספו בחזרה. אם הוא דורש את כספו, הוא ביטל מצוות עשה ועבר על מצוות לא תעשה. אם הוא לא דרש את כספו, הוא קיים את המצוות עשה. הוא קיים את המצוות עשה. אם הוא דורש את כספו ומקבל עקב דרישתו את כספו, לא רק שהוא עבר על העשה, ולא רק שהוא עבר על הלא תעשה, אלא גם עבר על לא תגזול, מכיוון שהחוב נמחק. ואם אתה לוקח את הכסף הזה בתורת חוב, זו גזלה, זו גניבה. אבל הלווה יכול לבוא למלווה בסוף שנת השמיטה, אחרי שנת השמיטה, בשנה השמינית, ולומר לו, הנה אני רוצה להחזיר לך את החוב. ואמר לו המלווה, פתאום, שמת אני, החוב איננו קיים. אומר לו המלווה, לא בתור, לא כחובי אני רוצה להחזיר את הכסף. לא בתור חוב שלי, אלא בתור מתנה. המלווה יכול לקבל את הכסף, ולא רק שהוא יכול לקבל את הכסף, אלא כנראה שיפצו שינהגו כך, כפי שכתוב במשנה, המחזיר חוב בשביעית, זאת אומרת, השנה השמינית, רוח חכמים נוחה ממנו. אבל הנה, מצאנו שיטות אחרות בראשונה. השיטה הראשונה שאני רוצה להזכיר זה שיטה הרים אומר החוב לא נמחק בשביל הסתיימה שנת השביעית, התחילה שנת השביעית, שמינית, עדיין יש ללווה חוב למלווה מבחינה כספית, מבחינה ממונית, על פי גדרי חושן משפט הלווה חייב להחזיר את החוב למלווה. אבל יש מצוות שמות, המלווה נצטווה מן התורה למחול על החוב. אז זה הולך ככה, נגמרת שנת השמינית, הלווה בא ומחזיר את החוב. אם המלווה מקבל את החוב, הוא לא גזל, זה כסף שמגיע לו. אבל הוא עבר על מצוות שמות ועבר על אוליגוס. הוא צריך לשמת, לשמת הכוונה למחול על החוב. כך כותב הרעים, שכל זמן שלא ישמיתו מלווה, חייב הלווה לפרוע. מה קורה אם המלווה איננו רוצה מתחבק? לא אומר משמת, לא אומר משמת, אז עדיין החוב רובץ על הלווה. אז אומר הירים, הדבר פשוט, הלווה ייגש לבית הדין, אומר לבית הדין, רבותיי, המלווה הזה יש לו מצווה שהתורה ציפתה עליו, מצווה זאת נוגעת אליי, אני נוגע בדבר, אבל המלווה הזה לא רוצה לקיים את מצוותו. שאל אותו הבית דין, איזה מצווה הוא לא רוצה לקיים? מצוות שמיטת כספים. הבית דין, בית הדין יזמין את המלווה ויגיד לו, אנא, קיים את המצווה? לא רוצה לקיים את המצווה. ינהגו בו כפי שנוהגים. וכל אדם שלא רוצה לקיים מצווה. תוספת מפורשת, כתובה מוזכרת במסכת כתובות דף פ"ו, שאדם שלא רוצה לקיים מצווה, לא רוצה ליטול לולב, לא רוצה לשבת במצוקה, מקים אותו עד שתצא נפשו. ואז הוא יאמר משמט. ואז החוב יימחה. הווה אומר, לפי השיטה הזאת, אין פה הפקעת הדבר. אין פה הפקעת הדבר. המלווה צריך להחזיר את החוב. הלווה צריך להחזיר את החוב. והמלווה צריך למחול על החוב.
אז יש פה באמת דיבור בזה אחרונים, שאלה מאוד מעניינת, כיוון שיש פה בעצם שתי התייחסויות הפוכות. הלווה צריך להחזיר את החוב, והמלווה יש לו מצווה למחול על החוב. זה פה שתי תפיסות נוגדות, שתי יחסים נוגדים. אחד מבחינה ממונית הוא חייב, אחד מבחינה איסורית, מצוות שמיטת ספים, מצווה, הוא צריך למחול על החוב. אז מה עמדו על זה האחרונים? שאנחנו רואים שלמרות שזה יוצר סיטואציה ניגודית, אחד צריך להחזיר, אחד צריך למחול, למרות זה קיים. וכפי שכתוב בעיראים, כל עוד שהמלווה לא קיים את מצוותו, הלווה צריך להחזיר את החוב. ולא מחזיר את החוב, הוא גזל. למרות שהמלווה יש לו מצווה למחול על החוב, בינתיים כל עוד שהמלווה לא מחל על החוב, הלווה צריך להחזיר את החוב. זו השיטה השנייה. ויש שיטה שלישית שמופיעה בנוסח ישן של הגרים. שיטה מאוד מאוד נפלאה, מאוד מיוחדת. השיטה הזאת אומרת שהלווה חייב להחזיר את החוב, והמלווה צריך למחול עליו. אז מה זה מצוות שמיטת ספים? מצוות שמיטת ספים, הכוונה לא יאוס, שהמלווה לא יגבה את החוב. הוא מוקם מצוות שמיטת ספים, מצוות עשה, שמות, וזה שהוא לא טובה. אבל אם בא לווה להחזיר לו את החוב, הוא מקבל את הכסף בתורת חוב. שמות כותב הירים, זה במשמעות שתניח לי. לא למחול, לא כתוב תמחול, כתוב שמות. שמות, הכוונה תמחה, תניח לו, תניח לו. ואם הלווה לא מחזיר את החוב, אז אומר הירים, הלווה רשע. הלווה רשע. מכיוון שהוא מחזיק את הכסף, נכון? המלווה הוא צדיק, לא טובה את החוב. אם הלווה מנסה לזה כדי להשאיר את הכסף אצלו, להשאיר את להשאיר בטבעתו את אוצרו של המלווה, אם כן הלווה לווה רשע. זאת אומרת, אין בשמיטת ספים מחיקת חובות. לא אוטומטית ולא על ידי המלווה. יש בסך הכל דבר חשוב ביותר. שינוי במערכת היחסים בין המלווה ללווה. בדרך כלל לווה הוא אדם שהמלווה רודף אחריו. עבד לווה לאיש מלווה. הלווה יודע שיש פה מלווה שיתבע ממנו את כספו, יתבע אותו, והלווה נרתע. הלווה קשה, בא מלווה, נוגס בו, תובע את הכסף, תחזיר את הכסף, מפעיל הוצאה לפועל. בשנת השמיטה, אחרי שנת השמיטה, המלווה לא תובע את הכסף. אתה לווה, תחזיר לי את הכסף מרצונך הטוב. כמובן, אתה חייב לזה מרצונך הטוב. הטובה, כשם שהתורה טובעת מן המלווה שלא לדבוע את החוב ולא להציק ללווה, כך התורה דורשת מן הלווה להחזיר את החוב. אז שאלו, מה זה מה שכתוב בגמרא? במשנה, שאם הלווה מחזיר את החוב, צריך לומר לו, המלווה משלמת אני? אומר הירים, זה רק דיבורים. משמעת אני כמו של דבר, תראה, שמת לב, עד עכשיו לא טבעתי. משמעת אני לא טובע ממך את החוב, תזכור את זה. אני מקבל את הכסף בגלל רצונך הטוב להחזיר לי את החוב. כמובן אתה חייב, אבל אני לא טבעתי אותך. לכן אומר לו הלווה, לשון קצת קשה, לא בחובי אני נותן לך, אני אומר תנה, אני יודע לא טבעת אותי, אני יודע לא נגס, לא הייתה פה נגיסה. אני מחזיר את החוב הזה מרצוני הטוב. מתנה אני נותן לך. כמובן,
זו לא מתנה, אלא זה חוב. אם כן, המצלם שלוש שיטות. יש עוד שיטות נוספות, שיטה של הראש, אבל לא ניכנס אליה כדי לא להכביד. שלוש שיטות. שיטה אחת, החוב נמחק. באופן אוטומטי, בסוף שנה השנייה. שיטה שנייה, החוב לא נמחק. אבל המלווה צריך למחוק את החוב. המלווה צריך למחול עליו. שיטה שלישית, החוב נשאר, הוא לא נמחל, הוא לא נמחל. ואין חובה למלווה למחוק את החוב ולמחול עליו, אלא התביעה ממנו, מהמלווה, שלא יציק לנו. יניח לו, עד שהלווה ימצא את הכוחות, את היכולת הכלכלית, להחזיר. הנה, שמענו שלוש שיטות, השיטה המרכזית, היא השיטה הראשונה, השיטה של הרמב״ם, של ראשונים מוספים, ששנת מצוות שמיטת ספים, זו גם הפקתא דמלכא, החוב נמחק מאליו בסוף שנת השמיטה. שלום וברכה, בעזרת השם, בשיעורים הבאים, נעמיק יותר בכל הסוגיות האלו, שלום שלום.